אני אותי איך את בי תהיו ביחד. כמה אנרגיה בחדר הולך להיות פה. אז אני קודם כל רוצה להגיד לך שאני אישה של נשים. וואו. אז קודם כל, זה שבאה לפה מישהי, זה כבר. עצם זה שהיא נקבה, כבר כולי פותחת את הלב. תקשיב, אני כל הזמן רק צריך לעצור אותה. זה לקוחה שלי? מלדאור. בדיוק. הראשון שלנו הוקם באמת בבאר שבע. אנחנו עכשיו מערכת שעות מלאה, בוקר עד ערב, יש לנו את כל סגנונות הריקוד, ריקודי בטן וזומבה, היפ-הופ מודרני, ג'אז פאנק, ג'אז מודרני, מחול מודרני, באמת ככה שכל אחת יכולה למצוא את עצמה ואת מה שעושה לה הכי טוב. בגלל שאני הדרכתי, בגלל שאני עשיתי את השיעורים האלה והבנתי מה עובד, הייתי לשמחתי מאוד מאוד חכמה אז לכתוב את הכל, פשוט לכתוב את הכל. איפה את מרגישה שמשלמת מחיר בחיים? על הקצבים האלה? אני לא חושבת שהיא מרגישה שהיא משלמת מחיר. כן, את לא מרגישה? אז אוקיי. אני פיזית כל היום בתוך זה. אני כל היום עובדת. זאת אומרת, מהרגע שאני קמה מ-6 בבוקר, עד ימים של 1-2 בלילה, אני כל היום עובדת. אני רק אומר לך שהתשובה שאת צריכה לתת באופן כללי לאנשים, זה איזה מחיר הייתי משלם אם לא הייתי עושה את זה. אני חושב שהייתי בחור בלתי נסבל בעליל, אם לא הייתי בעסק הזה. בלתי נסבל. מדויק. לא הייתי מגשים את עצמי. מדויק. אבל מה היית עושה בסיטואציות שאתה מאוד כזה, אבל כן, זה לא טוב לסביבה שלך, פשוט. אני מחליף את הסביבה. כן. נורא מהר, הסביבה מתאימה את עצמה אליי. אני בעל הבית. כן, כן. אני לא שכיר. כשהייתי שכיר, הייתי צריך להתאים את עצמי לסביבה. אני בעל הבית. נכון. אני משלם את המשכורת, אז אתה צריך להתאים את עצמך אליי. לא, פה אתה מדבר בעסק, אם מדברת בחיים הפרטיים. אותו דבר. אז אני פשוט, זה לא מעניין אותי. אין לי רעשי רקע, באמת. מה זאת אומרת, יריב, אני תמיד אומר, מה זאת אהבה אמיתית? בסדר? בתפיסה שלי. למה אני מטורף על אשתי? אני מטורף עליה. איך אני יודע שאני חולה עליה? אני אוהב את הפאקים שלה. כולם עושים לי סקי בכל מיני מקומות. אנשים עושים, קמים בבוקר לרוץ, טריאטלון, דואטלון, איש ברזל. תמיד אומר, רגע, אתם עושים את זה למה? אתם באמת צריכים את זה כי זה חלק מכם, או שאתם בורחים ממשהו? תמיד אני אומר לכולם, אתם רצים אל או בורחים מה? אז אני אומר, אם את בכיוון וזה הזימות שלך, תגידי לי. חשוב לי מאוד שתביני שכל מי שאומר לי בתחילת העסק שלו, שיש לו work-life balance, אז אני חושב שהוא חולה נפש. אין דבר כזה להקים עסק ולהיות ב-work-life balance. זה המצאות. עסק, אתה חושב עליו 24 שעות ביממה, אתה ישן עם מחברת לידך. הנהלים שאני בונה ב-2 לפנות בוקר וכותבת אותם, זה מה שגורם לעסק שלי לצמוח בצורה כל כך מהירה, כי זה מה שמאפשר לכולם להכיר מה זה MY, ולקבל את זה בצורה מאוד נגישה וטקטית. אז באמת, תבנו את הספר נהלים שלכם, תשחררו ותאצילו סמכויות, ופשוט הכל אפשרי, כל כך מהר גם. דור, שאומרים לך, מה? איזה קסטה? אין, עוד לפני שאני זוכרת עצמי, אני כבר יודעת שיהיה לי רשת, שהדודה שיושבת בת ה-70 או ה-60, תגידי, הלאה, היא חיה בפנטזיה. אז אני לך, היא באה אליי לפני שנה. אבל זה הדור. לפני שנה, היא אמרת לי, ניר, איך אני מקימה רשת? כן. היא לא באה אליהם איך אני עושה עסק מצליח. איך אני מקימה רשת? זו הייתה השאלה שלה. אבל בגלל זה מדהים. אז אתה בהתחלה, אתה אומר לעצמך, בוא נראה שבן אדם לא קוקיה. לא. ואז זה שאין להם מגבלות. אני יכול לדבר איתך עכשיו גם על זה אני עפה בענק.